win-win. זה נהנה וזה לא חסר. זו הטענה המרכזית של מסעדדי שר"פ, האפשרות לבחור רופא תמורת תשלום בתוך בית חולים ציבורי. מצד אחד, הרופאים הבכירים והמבוקשים, שמקבלים הזדמנות לבצע עבודה פרטית מכניסה בתוך בית החולים. ומנגד, בית החולים שנהנה מאחוזים מהרווח ומשקיע אותם ברווחת כלל החולים. החולים הציבוריים, טוענים המצדדים, מרוויחים מנוכחות מוגברת של רופאים בכירים בבית החולים במשך כל שעות היום. אלא שטיעונים משכנעים לחוד ומציאות לחוד. סטודנטים לרפואה שניסו לקבוע תור לרופא בהדסה, חשפו פערים של חודשים בין תור למרפאות השר"פ לבין תור למרפאה הציבורית. המשכורות של סייני השר"פ של הדסה חושפות את התמריץ. עלות שכרו של אחד מהם למשל היה ב-2010 6.9 מיליון שקל בשר"פ, לעומת 800 אלף שקל בלבד במשרתו הציבורית. וכשאלה הסכומים וזה הפער, אין פלא שהתורים מתארכים דווקא בצד הציבורי של המשוואה. אז נכון, גם באזור המרכז שבו נאסר השר"פ, רופאים מתייחסים לעתים לשכרם במערכת הציבורית כדמי כיס לצד הכסף הגדול מהפרקטיקה הפרטית. וגם שם קל יותר להשיג תור באופן פרטי. אך שמורת הטבע הציבורית עדיין נשמרת פחות או יותר. אז מה המסקנה? הערבוב בין הציבורי לפרטי מסוכן ולא יכול להמשיך להתקיים בלי פיקוח וביקורת. אחרת, יום אחד נתעורר ונגלה שעקרונות השוויון והצדק של מערכת הבריאות הישראלית הפכו להיסטוריה. ובעצם, אולי זה כבר קרה.